היה הגאון רבי יוסף דוב סולובייצ'יק מבריסק, בעל הבית הלוי. הוא היה חריף מאוד מקטנותו, גאון עצום שאין כדוגמתו. אבל מבחינתו, השאיפות בעמל התורה היו כאלו, לא רק ללמוד, אלא ללכת ולשמוע תורה מרבנים גדולי הדור. רצה להידבק, כן, גם היום יש כאלו שמחפשים ישיבה, בחורים עילויים גדולים, שאיפה הם הולכים ללמוד, ממי הם ישמעו את השיעורים הכי טובים. וככה היה רבי יוסף דוב סולובייצ'יק. והנה, הוא שמע על רבי שלמה קלוגר. רבי שלמה קלוגר היה רב בעיר ברודי. והוא כתב המון ספרים, והספרים שלו פלפולים עצומים. היה חריף מאוד מאוד. אז החליט רבי יוסף דוב סולובייצ'יק, שהוא היה צעיר, שרוצה ללמוד תורה מפי רבי שלמה קלוגר. הבעיה הייתה שהעיר ברודי הייתה מאוד רחוקה. איך הוא יגיע לשם? אין לו כסף לקנות כרטיס, אין לו לנסוע, שום דבר. ואז, היה אז נוסעים בסוסים ועגלות. היה אחד, היה שם בשוק של הסוסים והעגלות, היו עומדים שם האנשים, כל אחד בא, סוחר את הסוס והעגלה, ונוסע איתו. ככה היה מקובל אז. אז הוא עלה בדעתו רעיון, אני אלך, אני אתחיל לעבוד אצל אחד בעל עגלה, ואני ככה, אני אעבוד אצלו, אולי יום אחד יבוא מישהו, יזמין עגלה לברודי, ואז אני אוכל לנסוע ואני אגיע בחינם. טוב, אז הוא הלך לאלה שבעלי עגלות, התחיל להציע את עצמו, אני יכול להיות עוזר שלך, אני יכול להיות עוזר שלך. כל אחד היה מסתכל עליו ואומר, מה אתה? אתה בחור ישיבה, לך, מה אתה? לא מתאים לזה. היה אחד שהסכים. אמר לו, אתה יודע מה? בוא נבדוק אם אתה יודע לעבוד. לך תיקח זפת חם ותזפת את העגלות, את הגלגלים. מסכן, הוא לקח את זה, הידיים שלו ידיים עדינות, ידיים של תלמיד חכם, לא ידיים גסות של פועל. טוב, אבל כפרת עוונות, הוא התחיל לעבוד ככה, וכל הזמן הוא מחכה, משתוקק, רוצה לנסוע לברודי. לא עבר כמה ימים, הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו, הגיע איש אחד ואמר, אני רוצה לנסוע לברודי. והוא מתרגש מאוד, ברוך השם, סגרו את המחיר ויצאו לדרך. יצאו לדרך, הוא יושב בעגלה, כולו רועד מהתרגשות, סוף סוף. עוד מעט אני אגיע אל רבי שלמה קלוגר, ללמד מפיו תורה. טוב, אחרי שעתיים שלוש של נסיעה, העגלון התעייף. העוזר שלו כבר למד קצת איך נוהגים. אז הוא אמר לו, תשמע, תן לי, אני רוצה קצת לנוח. אתה תנהג בינתיים. טוב, הוא לוקח ונוהג, אבל מה, הוא הראש שלו היה כל הזמן דברי תורה. אז הוא התחיל לחשוב, אני עכשיו הגיע לרבי שלמה קלוגר, צריך להגיד לו איזה קושיה יפה. אני אקשה לו איזה סתירה ברמב״ם. קושיה, יפה מאוד סתירה ברמב״ם. יש לי על זה תירוץ מאוד יפה. אם הוא יבוא וינסה לתרץ בצורה אחרת, אני אגיד לו שזה לא נכון. ואם הוא יגיד ככה, אני אגיד לו ככה. ואם הוא יקשה על התירוץ שלי, אני אגיד לו ככה, הוא חושב, חושב. הוא בינתיים חושב, חושב, בינתיים הסוסים. חמור נוסע, והאיש לא יודע, הוא לא יודע מה קורה. הסוסים טעו בדרך, התחילו ללכת סחור סחור, ואז היה איזה מקום, היה איזה אבן גדולה, והעגלה עלתה על האבן, והעגלה התהפכה. העגלון מסכן, היה ישן, ופתאום, בום, ככה הוא נופל, הוא מתעורר. איפה אנחנו? אז אני לא יודע. מה, אתה לא יודע? נתנו סתירה. אתה רואה, אני אמרתי לך שאתה בחור ישיבה אתה. אתה לא בשביל להיות עגלון. תראה מה עשית. טוב, אחר כך בכוחות משותפים, הצליחו להפוך עוד פעם את העגלה. אמר לו, תשב, אתה לא מתאים, אתה לא יודע, תראה מה עשית, כל הדרך היה מבזה אותו, מגדף אותו, תראה, זה, אתה לא בעל הגולה, אתה לא מתאים להיות בעל הגולה. בקיצור, טוב. עד שהגיעו לברודי. הגיעו לברודי, אז הוא אומר לעגלון, אתה מרשה לי ללכת קצת, אני רוצה ללכת לרב. אמר לו, לך, לך מפה, אל תחזור לפה, תלך מפה. טוב, הוא הלך, רץ לבית של הרב, דפק בדלת.
פותחים לו את הדלת, הוא כולו בגדים של עגלון, מלא זפת, מלוכלך, ככה, הידיים שלו מלוכלכות. ואז הוא אומר, הוא רוצה לדבר עם הרב. מה אתה רוצה מהרב? הוא אומר, אני רוצה לדבר איתו בדברי תורה. הרבנית הלכה אל הרב, אמרה לו, תשמע, יש פה איזה אחד כנראה קצת לא נורמלי. הוא עגלון, תראה איך שהוא נראה, והוא אומר שהוא רוצה לדבר איתך בדברי תורה. העגלון רוצה לדבר איתך בדברי תורה. הרב אמר, טוב, שיכנס, נשמע מה יש לעגלון להגיד. הוא נכנס, אמר, שלום עליכם, הרמב״ם כותב, התחיל מיד. הרב חייך, אבל הוא מקשיב, הוא שומע. העגלון מדבר לעניין. אז הרב אמר לו, רגע, רגע, אתה מקשה את הקושיה, אפשר להגיד ככה. לא, לא נכון, פה כתוב ככה. התחיל ויכוח ביניהם, שעה, שעתיים, מדברים, מתווכחים, מדברים בלימוד. ככה, הרב ממש אהב אותו, התפעל ממנו מאוד מאוד. ואז הרב שאל אותו, איך זה שאתה עגלון ואתה ככה? הוא אומר, אני לא עגלון ולא בן של עגלון. כך וכך היה הסיפור, רציתי להגיע, עבדתי עם העגלון. טוב, אז הרב אמר לו, אם ככה, אני מוכן להיות, ללמוד איתך, אבל אתה תגור בבית שלי ונלמד ביחד כל הזמן. דבר ראשון, שלח אותו הרב, נתן לו בגדים נקיים, שלח אותו להתרחץ, לנקות את עצמו, וישבו ללמוד. הגיע השבת, אמר לו הרב, אתה האורח שלי, עכשיו אתה החברותה שלי, אתה האורח שלי, אני רוצה שהשבת אתה תיתן שיעור במקומי. טוב, הוא יקרה פה ושם, הרב גזר עליו, בסדר, הוא ייתן שיעור. ואז עשו מודעות בכל הבתי כנסיות שבעיר, צדיק בא לעיר, מורנו ורבנו, הגאון הגדול, רבי יוסף דוב סולובייצ'יק, מתארח בעירנו, וייתן שיעור במקום אמר הדעתרה. טוב, העגלון, הבעל הבית שלו הקודם, הוא נשאר בעיר, בתוך ברודי, והיה נוסע בעיר. הוא ראה מודעות שהגיע הצדיק גדול לעיר, אז הוא החליט ללכת לראות את הצדיק. הוא בא, נכנס לבית הכנסת, הוא רואה למעלה יושב רבי שלמה קלוגר, ולידו הצדיק דומה שתי טיפות מים לעוזר שלו הקודם. זה יכול להיות כל כך דומה לו. טוב, ואז כשהרב התחיל לדבר, הבין שזה באמת זה העוזר שלו לשעבר. הוא התחיל לפקוט, לפקוט. וכולם שמחים מהשיעור, ורק העגלון בוכה. שאלו אותו, למה אתה בוכה? מה קרה? אמר, אתם יודעים, נתתי לו סתירה. ביזיתי אותו. אמרו לו, תלך תבקש אחרי זה סליחה, בטח הוא יסלח לך. טוב, ואז באמת הוא ניגש, התחיל לבכות, לבקש סליחה. רבי יוסף דוב צחק ואמר לו, מה אתה צריך לבקש ממני סליחה? אתה היית צודק 100%. על מה צעקת עליי? שאני לא עגלון. זה נכון, אני לא בעל הגולה. לא, אני לא, לא, אני לא אבא שלי, אני לא קשור לזה. אתה צודק, אני לא כועס עליך בכלל. כן, אתם רואים פה מה זה הווה גולה למקום תורה. היום בחור ישיבה, אתה מציע לו ישיבה טובה מאוד, אבל זה רחוק. אז הוא אומר, מה, אני כל פעם אני צריך לנסוע הביתה ככה, מרחק כזה, שעתיים, שלוש נסיעה, או בחורים מחוץ לארץ, באים לארץ ללמוד. אתם יודעים, לפעמים זה כל כך יפה. אני פעם נסעתי לחוץ לארץ בזין אב. כן? לילה לפני תשעה באב. נסעתי לחוץ לארץ, הגעתי לשדה התעופה, וראיתי דבר לא יאומן כי יסופר. אלפים, אלפים כובעים שחורים. כולם יוצאים לשחופס. אלפים של בחורי ישיבות. אחר כך פעם קרה לי, שבערב ראש חודש אלול חזרתי לארץ, הייתי בניו יורק, אלפים אלפים של בחורי ישיבות, כל השדה תעופה מלא כובעים שחורים, הולכים ללמוד תורה. הווה גולה למקום תורה. אתה יודע ששם תוכל להתעלות יותר במקום אחר בתורה? יפה מאוד, זה מצוין. גם מהארץ לחוץ לארץ, הבעיה בארץ בגלל הצבא, הם לא מרשים ללכת ללמוד במדינה אחרת. מי שילך ללמוד במדינה אחרת, הם יכניסו אותו לבית סוהר. כן, ככה זה אצלנו. פה ככה זה. אבל מחוץ לארץ לארץ, ברוך השם הם באים. אז זה נקרא הווה גולה למקום תורה. זה קשה קצת. רחוקים מהבית. יש ישיבות שצריכים לזכור להם איזה דירות. אחד סיפר לי שמשלם 800 שקל באזור גאולה על מיטה.
על מיטה בתוך חדר, שלושה בחורים בחדר, כל אחד 800 שקל. אז הוא אמר למוכר, למה כל כך, למזכיר, למה כל כך ביקר? אמר לו, תראה, אם אתה רוצה, זה בלי עובש על הקירות, זה 800. עם עובש על הקירות, זה רק 700. ככה. עוד תועפות, אבל העיקר הווה גולל למקום תורה. אבל אם אין מה להשוות את זה לסיפור שסיפרתי, גולל למקום תורה עם צער, צער אמיתי. פה בסך הכל היום העולם השתנה, היום אי אפשר להגדיר את זה של פת במלח תאכל ומים במשואה תשתה ובתורה תעמל. היום, ברוך השם, זה נהיה יותר קל. אבל העיקר הוא, אנחנו צריכים להבין, לזכות בתורה צריך מאמץ, צריך לחשבן את הדברים, ללמוד מפי הרב פלוני. כאן אני אוכל למצות את עצמי, את המוח שהקדוש ברוך הוא נתן לי, לקבל דרך, לקבל שיטה, איך ללמוד, איך לעיין. אין יותר חשוב מזה. ללמוד לא סתם מהתענג ומרוך, כמו שכותב האור החיים הקדוש. שלא ללמוד מהתענג ומרוך, אלא לעמול, לעבוד קשה. כי הם חיינו ואורך ימינו, נזכה בעזרת השם ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, אמן כן יהי רצון.